על פי התחזית, היום יהיה היום הקר ביותר שהיה לנו עד כה בחורף הזה. היתרון, שלג בחרמון. באתר החרמון מעדכנים כי שלג ראשון ירד הלילה וכיסה את פסגת המפלס העליון בגובה של כ-5 סנטימטרים. מצטרף אלינו רפאל נווה, מנהל אתר החרמון. שלום לך, רפאל. שלום וברכה. אספר למי מאיתנו שספונים עכשיו בבתים ולא יכולים ליהנות מכל היופי הזה, איך נראה עכשיו האתר? זהו, שבחלק התחתון אפשר לראות גם מאחוריי, יש עוד טיפה שלג שירד ממש בשעות האחרונות. אני לא כל כך מאמין שזה ישרוד עד מחר, אבל בחלק העליון נערם קצת יותר משמעותית, זה התחיל כבר מהלילה לרדת. אז בחלק העליון יש בין קרוב ל-10 סנטימטרים של שלג, בחלק התחתון זה כבר בין 2-3 סנטימטרים, אבל זה לא ישרוד את היום. אז האתר בעצם עכשיו פתוח למבקרים? האתר פתוח, פתחנו אותו על הבוקר, יש פה מבקרים שבאו נהנו, חוו את החוויה שיורד שלג ממש, הרכבל פתוח, כל האטרקציות פתוחות, ואנחנו נהיה פתוחים גם כל השבוע. כמה מבקרים הגיעו עד עכשיו לאתר? אתה יכול לעמוד? הגיעו לפה כמה עשרות בודדות, אנשים לא היו מוכנים לזה כל כך בספונטניות. יש לך הערכה? כמה זמן עוד נוכל ליהנות מכל השלג הזה? אני מעריך שבחלק התחתון, בחלק העליון, 3 ימים הקרובים אפשר יהיה עוד ליהנות מזה. אחרי זה גם לא רואים שום דבר באופק, אז כרגע זה מה שיש. אוקיי, וגם זה לא מעט. רפאל נווה, מנהל אתר החרמון, תודה רבה לך. תודה רבה.